איזה כיף להיות פה היום. ואיזה כיף שאוניברסיטת תל אביב בחרה במדע שמאחורי הספורט כאירוע הדאטה הראשון שלה. אנחנו במעבדה מנסים להבין טוב יותר את הקשר ולחקור אותו, לבחון כיצד פעילות גופנית יכולה להשפיע על בריאותנו באופן מקסימלי. בריאותנו, הדבר החשוב ביותר, נכון? אז למה רוב הברכות שאנחנו מקבלים לימי הולדת, או מי מכם קיבל איחול השנה החדשה, אני מאחל לכם שתרזו 10 קילוגרם, או שתהיו יותר רזים. בואו ננסה לצלול טיפה, לראות את ההשפעה של בין פעילות גופנית להוצאה אנרגטית ועל המשקל שלנו. דברים שאנחנו חוקרים במעבדה. אנחנו מסתכלים על הקשר בין סך ההוצאה האנרגטית לבין פעילות גופנית. שאנחנו יודעים שהמרכיב העיקרי של ההוצאה האנרגטית הוא מורכב מחילוף חומרים במנוחה. עכשיו, כשאתם יושבים, זה רוב האנרגיה שהגוף מוציא ביממה. בתחזוקה של הגוף, הפרשת הורמונים, אנזימים, פעולה של הלב, הכליות, הכבד, כל האיברים האלה עובדים נונסטופ. הם לא עוצרים כל הזמן, זה רוב האנרגיה שהגוף שלנו מוציא. ולימדנו עד לא מזמן שככל שנעשה יותר פעילות גופנית, הן ספונטנית, בבית, סידורים, בעבודה, נלך לאוטו, נלך לסופר, והן הפעילות היזומה, שנעשה עוד יומיים בפארק, או שאנחנו יוצאים לרוץ, למכון כושר, לחוג פילאטיס, או כל דבר אחר, ככל שנוסיף את רמת הפעילות, באופן ליניארי ותואם, אנחנו יוציא יותר אנרגיה. הגיוני, נכון? נוסעים יותר באוטו, צריך למלא יותר דלק, או להטעין אותו יותר. זה כבר לא כל כך ככה. והיום אנחנו יודעים לומר שהקשר בין פעילות גופנית וההוצאה האנרגטית הוא לא ליניארי. יש מודל של פיצוי. הגוף יצור הישרדותי. זה קורה הרבה בניסיונות ירידה במשקל. דיברו קצת, הזכירו מקודם את די כישלון לשמור על משקלנו. 95, קרוב ל-95% מהאנשים נכשלים בלשמר את משקלם שירד לאורך זמן. פעילות גופנית, גם אם נמשיך ונעלה את העצימות שלה, אדם מתחיל לרוץ 2 קילומטר ביום, עולה ל-3, 4 ו-5, בהתחלה תהיה טיפה תרומה להוצאה אנרגטית, ותהיה ירידה במשקל קטנה. אבל לאחר נקודה מסוימת, לא משנה כמה יעלו את מספר הקילומטרים שירוצו, ירכבו, יוציאו ביום, הגוף יעשה פיצוי ויוריד את הפעילות המטבולית שלנו במנוחה, כנראה מאיברים מאוד מטבוליים, דברים שאנחנו מגלים במעבדה ממש בימים אלה. אותה תופעה שאנחנו רואים בחיות, כבר הרבה שנים שהמדע יודע לומר, על יונקים, או אפילו על ציפורים נודדות שיוצאות למסע של 5,000 או 6,000 קילומטר, ומעקלות, משתמשות במערכת העיכול שלהם, מאבדות 95% במערכת העיכול שלהם לצורך הפקת אנרגיה, כי הן לא אוכלות לאורך המסע, גם בבני אדם אנחנו רואים את הקשר הזה. פעילות גופנית לא נועדה להוריד משקל כתהליכים אבולוציוניים. אתם לא אשמים, זה לא בגללכם. זה עשרות אלפי שנים במסעות צייד של האדם שיצא לצוד והוציא המון אנרגיה של עשרות קילומטרים ללכת לצוד ולחזור חזרה לשבט שלו, לכפר שלו ולהביא את הצייד, אם הוא היה ממשיך להוציא אנרגיה באופן ליניארי, לא היה לה אנרגיה לחזור. אז הגוף עושה פיצויים מטבוליים, ואנחנו רואים מעבודות שונות שלפעילות גופנית בשילוב תזונה, יש השפעה מאוד מוגבלת על משקל גופנו. בממוצע, בעבודות אפידמיולוגיות שאנחנו רואים על העולם, פעילות גופנית מביאה לתרומה גם אנשים בעוטף משקל של עד 3%. היא לא נועדה להוריד משקל, וצריך להבין שאנחנו מצפים ממנה לעשות משהו שהיא לא נועדה אליו. הגוף חכם יותר מלעלות על המשקל ולבדוק אותו. מה היא כן עושה? דברים שעדיין אנחנו לא יכולים לראות בצורה יומיומית פשוטה, אבל יש לזה יתרונות מטבוליים מרחיקי לכת. עם 3% ירידת משקל בפעילות גופנית וזונה נכונה, זה מוביל ל-25% ירידה בשומן תוך בטני, בשומן שנמצא לנו בתוך חלל הבטן, השומן שעוטף את הכליות, את הלבלב, את הכבד ואת הלב, האיברים הכי חשובים בגוף שלנו. כרגע שהם יהיו נקיים יותר משומן, מסביבם, הגוף יהיה הרבה יותר בריא. יותר מזה, הכבד שלנו, האיבר המטבולי החשוב ביותר בגופנו, יורד 30% ב-3% ירידת משקל. אז אם אתם מתחילים להחליט, זהו, שכנעו אותי, אני מהיום צריך להתחיל לעשות ספורט,
אתם עולים על המשקל, אחרי שבוע, אחרי שבועיים, תהיה ירידה קלה, ואז היא יעצר. ההשפעות המטאבוליות ימשיכו והרבה, גם חודשים ושנים לאחר מכן, לשיפור בריאותכם, בדברים שקשה למדוד אותם בקליניקה או האדם הרגיל, אלא אם כן ימציאו אפ בקרוב, שיסרוק לנו את הכבד ויגיד לנו מה אחוז השומן, רעיון לסטארט-אפ הבא, אבל כרגע זה לא קיים. ההשפעות הן מרחיקות לכת מה שקורה בתוך גופנו. ואם אתם אומרים, טוב, זה בטח קורה לאנשים שהם או עם חולי סכרת, או עם עודף משקל, אגב, יש מעל 500,000 חולי סכרת במדינה, זה נכון להמון אנשים, בטח אנשים עם עודף משקל, יש קרוב ל-60% במדינת ישראל מהדוח האחרון נמצאים בעודף משקל, אבל זה נכון גם לאנשים שהם בכלל האוכלוסייה במשקל תקין. גם אנשים שהם לכאורה רזים, תכף נראה כמה הם לא בהכרח רזים, זה רלוונטי מאוד. כי מעבודה חדשה עכשיו שעוד לא פרסמנו, בקרב יותר מ-3,000 איש, בדקנו את היחס בין מדד מסת הגוף, שלוקח בחשבון את המשקל והגובה שלנו, ומקטלג אותנו לקבוצות שונות. ואנחנו מסתכלים משמאל לימין, אנשים שנמצאים בתת משקל, משקל תקין, עודף משקל, השמנה והשמנה קיצונית. זו הקטגוריה הקלינית המקובלת לבדוק את מדד מסת הגוף. לקחנו את אותם 3,000 ואנשים, ובדקנו להם בעזרת שיטה מדויקת של סריקת קרני רנטגן את אחוז השומן בגופם. מה בעצם רצינו לבדוק? האם יש מתאם או מה הקשר בין מדד מסת הגוף לאחוז שומן? ולמרבה הפלא, השלב הראשון היה פחות מפתיע. ראינו שככל שמדד מסת הגוף, שככל שאנשים נראים יותר גדולים, שהם שוקלים יותר, גם אחוז השומן בגופם גדל. מה היה מאוד מפתיע? שאנחנו מסתכלים על הקבוצה במשקל התקין, שנראים רזים, מעל רבע מהגברים, וקרוב ל-40% מהנשים בישראל היום חיים עם השמנה במשקל תקין. זה נקרא פרדוקס ההשמנה במשקל תקין. גם לנו יש עבודה כזאת, אחת ריוויו עכשיו, מקווה שיעבור טוב בימים האלה. והנתון המדהים הזה אומר לנו שפעילות גופנית, גם לאנשים במשקל תקין, היא כלי מפתח, כי היתרונות הם הרבה מעבר לירידה במשקל. בואו נלך שלב אחד קדימה, ונסתכל על זה מבחינה מטבולית, מקור אנרגיה. אז במנוחה, וגם במאמץ מתון, יש לנו שני מקורות אנרגיה עיקריים. אחד, אנחנו מפיקים אנרגיה מסוכרים, גם שאנחנו צורכים. לצד שני, יש לנו את ההפקת אנרגיה משומנים. אלה שני המקורות אנרגיה. יש לנו שני מיכלי דלק שונים, אוטו היברידי, עושה גם וגם. המדד מורכב שאנחנו צורכים 100% מהאנרגיה מסוכר, הוא אחד, זה מנת נשימה. כשאנחנו נוציא את כל האנרגיה משומן, זה יהיה מדד של 0.7. זאת אומרת, אדם יכול לצרוך 100% מהאנרגיה משומן, ו-100% אנרגיה מסוכר. כשנרצה לרדת במשקל, או להפחית 100% השומן בגופנו, מה נרצה לעשות? פעילות מתונה בדרך כלל, שמפיקה אנרגיה משומן. אבל היחס ביניהם, יש לו השפעה בריאותית מרחיקת לכת. אם אנחנו מסתכלים על הקשר בין עצימות הפעילות הגופנית, ובין המקורות האנרגטיים שלנו, אנחנו רואים שבמאמץ גופני קל, שאנחנו יוצאים לריצה בפארק, אנחנו מפיקים אנרגיה גם מסוכר וגם משומן. מה יקרה שנעשה עצימות גבוהה של פעילות גופנית? אנחנו נהפוך להפיק אנרגיה בעיקר מסוכרים. למה זה קורה? כי לגוף יש תהליכים יותר מהירים וקצרים להפיק אנרגיה מסוכר. הוא יעדיף להפיק משניהם. אבל השומן הוא תהליך איטי יותר, והסוכר הוא תהליך מהיר יותר. אז הוא יעשה שיפט מטאבולי, הוא יעבור להפיק את האנרגיה בעיקר מסוכר, כדי לענות לצרכים האנרגטיים של הריצה, של הרכיבה, של השחייה, של הטיפוס, או כל דבר אחר. לקחנו את המודל המעניין הזה, במעבדה שאנחנו בודקים, במכון סילבן אדמס, במקומות אחרים, והסתכלנו איך זה יכול לעבוד מול תחלואה מטאבולית. אנחנו יודעים להגיד שרקמה, תאי הסרטן, שמתפתחים בגופנו, צורכים אנרגיה מסוכר. התפתחותם של תאי הסרטן תלויה בכמות הסוכר הזמין גם.
אנחנו עוד יודעים לומר שבאופן כללי, פעילות גופנית מפחיתה ב-35% את הסיכון לתחלואה מטבולית, לתחלואת לב, לסכרת, לשבץ, ליתר לחץ דם, לא משנה אם רזים, עודף משקל או השמנה. ללא שינוי משקל יש יתרון בריאותי אדיר. את זה כבר אמרנו. אבל מה גילינו פה, במחקר המעניין הזה? לקחנו את המודל בשיתוף חוקרים מבריקים מהפקולטה, פרופסור קרומית לוי ופרופסור יריב גרבר, ולקחנו את המודל שאומר בעצם, במאמץ עצים, הגוף צורך סוכר. השריר שלנו, רקמה שצורכת הרבה סוכר. אין דברים מקומיים בגוף. הכל הוא יצוא אורגני, סיסטמי, שמשפיע על כלל גופנו. מה ראינו מעניין? שאותה השפעה שקורית בשריר, בשריר אין כמעט תאים מטסטטיים, תאים סרטניים. אותה רקמה שקורית, אותה תופעה שקורית בשריר, שהוא סופג הרבה סוכר, מתרחש גם לאיברים אחרים בגוף. לריאות, לכבד, ללימפה. ולקחנו קוהורט של אלפי אנשים בישראל, שדיווחו על סגנון חייהם, על התזונה ועל הפעילות הגופנית, והצלבנו את זה מול רשם הסרטן הישראלי. דאטאבייס מאוד מיוחד שיש לנו פה בארץ, וראינו שאלה שעושים פעילות גופנית עצימה, יוצרים תחרות מטבולית בין השריר או הרקמות הנוספות, ולא מאפשרים לסרטן להתפתח, הם בעצם מרעיבים את תאי הסרטן. תיקפנו את זה במודל של חיות, והראינו שזה אפילו מגיע ל-72% ירידה. תיאורטית, אם נרצה לא להפחיד את כמות השומן בגופנו, אלא למנוע התפתחות של מחלות, יש לנו היום יכולת לזהות בעזרת המדע, לא סוגי פעילות, אלא רמות עצימות של פעילות גופנית, שמביאה לשיפור בריאותי עצים. מה עוד אנחנו בודקים במעבדה? במכון סילבן אבסקי, בכל זאת אנחנו לקראת יום שישי הגדול, אירוע ספורט אולי הגדול ביותר בישראל, 40,000 רצים. אנחנו בודקים הרבה את הקשר בין אימון גופני והתאוששות. אני אגלה לכם שאנחנו יודעים לאמן כבר די טוב ספורטאים. אנחנו יודעים לגרום לספורטאים להתאמן בצורה אידיאלית. יש עדיין מחסור ידע די משמעותי על התאוששות. ההתאוששות, כמה זמן לוקח לבן אדם להתאושש לנקודה הבאה. אנחנו רוצים שההתאוששות תגיע למיטבה לפני האימון הבא. נכון? הגיוני. מה קורה ברוב המקרים? או יותר מזה, ב-60% מהספורטאים המקצועיים שמביאים לאימון יתר, או להתאוששות לא מספקת. ההתאוששות לא מספקת מביאה לפגיעה בירידה בביצועים, בסיכון לפציעות, בהתאוששות עוד יותר ארוכה, לדלקתיות כרונית. ניסינו לבדוק, במאמר שפרסמנו לא מזמן, האם הגיל קשור לזה. ויש לי בשורה טובה. נורא רצינו להראות שהגיל כן קשור, נכון? כי עם כל תהליך פיזיולוגי הוא יורד עם הגיל. ראינו שאנשים שממשיכים לעשות פעילות גופנית בגילאים 40 ו-45, דומים מאוד בקצב ההתאוששות לספורטאים בגילאי 25. ואם אתם מסתכלים סביבכם היום בעולם הספורט על הגיל הממוצע של החצאי מרתון ומרתון, על כדורגל, על כדורסל, על טניס, על ספורט יחידני, הגיל הממוצע הולך ועולה, ואחת הסיבות העיקריות זה התאוששות. אז המסר שלי, תתאוששו. תיתנו לגוף את הזמן להתאושש, זה מרכיב מפתח להגיע מוכנים לאימון הבא. שאלה שמאוד סקרנה אותנו בימים האחרונים, ולקראת האירוע עשינו מחקר קטן, שבדק האם נעלי הריצה, כמה נעלי הריצה משפיעות לנו בעצם על ביצועים, החקקנו אנשים ואותם אנשים רצו על המסילה מסונסרת, שבודקת את הכוחות שמופעלים כלפי הקרקע וחזרה כלפי הגוף, ובדקנו אותם שרצו עם נעליים שונות במהירויות שונות. ראינו שני דברים מעניינים. אחד, יש הבדל בביומכניקה של הריצה. סגנון הריצה ואופן הדריכה והניתוק של כף הרגל מאוד משתנה בין נעליים. זה גם קשור מאוד לסימטריה. אם אתם רואים את ההבדל בין סוגי הנעליים, זה הולך ומשתנה ככל שמהירות הריצה גדלה. הסימטריה הזאת גם משתנה בין רצים. אבל לא ראינו אפקטים מטבוליים. בכמות האנרגיה שאנחנו רואים, ההשפעה המטבולית. ומה שאני רוצה לומר פה בעצם, זה שאנחנו בתחילתו של הדרך לעוד גילוי אולי חדש, להראות לנו איך אנחנו יכולים לשפר ולהתאים את הנעליים ליעילות ריצה טובה יותר. סוג הדברים שאנחנו חוקרים במעבדה בחודשים, ואני מאוד מקווה שנוכל לבוא לפה באירועי הדאטה הבא
שיעסוק בספורט ולתת תובנות חדשות. תודה רבה, ערב נעים.